כזה, טוב, כל הבנות מתלהבות ממני, אני רגיל לזה. שישה. היא לא מוותרת. רותם לא מוותרת. מה שזה, נו, אצבע ממש. נועל, זה וידאו? וידאו. זה זז, זה רץ. מה אמרת? הוא בועל? בוא'נה, תתייחס אליה, תראה, היא מפרפרת. כן, הוא נעול עליה, הוא... רותם היא... איפה שגיא? אני לא מרשה לך להתרפס ככה לפני גברים, בוא'נה. ישר לשכבת על הגב. רותם, הוא הולך אחורה. רגע, אני צריכה לסדר פה משהו בעד.